תודה רבה, ברוך השם, אני מתחזק יותר משנה ומתעלה, אבל אין לי באמת שמחה בעבודת השם. אני מאוד סובל בתפילות, אני לא שמח משום דבר כמעט בקדושה, ובור העולם כמעט וזר לי, ואני דתי רק כי אני יודע שעל עבירות משלמים. אני רק דתי רק בגלל עבירות. מה אני אעשה, כבוד הרב? שמחה זה משהו שאדם צריך לעבוד עליו, ואי אפשר לעבוד את השם כי יש לי מצב רוח או אין לי מצב רוח. אדם לא יגיד, היום אני שמח, אז אני אהיה צדיק, מחר אני לא שמח, אני לא צדיק. אדם צריך לקיים את התורה ואת המצוות לא קשור לשמח או לא שמח. אחרי שהוא מקיים את המצוות, בגלל שהוא מקיים את המצוות שהשם קציבה אותו, אז צריך לקחת את הפסוק בזהירות, עקב אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, שצריך להגיע לשמוח במצוות. אדם שעושה מצוות צריך לשמוח שהוא משמח את השם. מתי שאתה מקיים מצווה, אתה צריך לדעת שאתה משמח את השם. קודם תקיים את זה מרובה, גם אם אתה לא מבין, אבל תקיים. אחרי שאתה מקיים, תיקח מצווה מצווה, ותרד לעומק שלה שצריך לעשות אותה בשמחה. ואם לא תעשה אותה בשמחה, עקב לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. אחרי שתעשה את הכל, תפרק למצווה ממצווה, ותלך שכלי על אחד אחד, ותבין לעומק שאתה צריך לעשות את זה בשמחה.